להיות דוגמנית זה לראות את עצמך בפרסומות, בטלוויזיה, בשלטים, זה להיות כוכבת, אבל יש לזה השלכות ומחיר כבד. יש לך צילומים מחר? כן, אמא. למה זה? לבגדי ים האלה של... נו, עכשיו תאכלי בציקים לפני הבגדי ים? לא אכלתי עדיין. אני רוצה את הסלט. היית באימון אתמול? כן. קשה. יש להפריד בין דוגמנות של ילדים שבעצם עד גיל מסוים אין בעיות משקל, אוכלים מה שרוצים, מתנהגים איך שרוצים, גם אם אין את אותן דרישות כמו היום. היא צריכה להבין שהיום זה נטו המראה שלה, הגוף שלה, המשקל שלה ואיך שהיא נראית. זאת אומרת, זה התעסקות נטו בזה. זה כמו קולב יפה לבגדים או לצורך העניין לאותה חברה. כבר לא מסתכלים על אם יש לה יום טוב, פחות טוב, שיער ודברים כאלה. כל פעם משלמים, עשית צילומים נגיד? כן. אם זה אחרי 10 לחודש, אוקיי? אז זה שוטף 30, אוקיי? ו10 לחודש הבא, מה צריך לקראת? ב10 לחודש הבא, 30 יום. את אמורה להיבדל ולבדוק. לא, זה משנה, זה כסף שאת, בשביל מה את עושה את זה? אמא שלי זאת שכל הזמן לוקחת אחריות על מה אני אוכלת ומה אני לא אוכלת. היא זאת שכל הזמן בונה לי את התפריטים ואת מה שאני צריכה לאכול לפני הצילומים ואחרי הצילומים, תמיד מקפידה. כי אני מתפזרת לרוב. לא הבנתי, ליאן, אז מה את אמרת? ומי לוקח אותך מחר, סבא או אני? ברגע שזה הפך לי מאוד מאוד אינטנסיבי, אז אנחנו גרים בנהריה. וכל הצילומים וכל הימי צילום הם תמיד במרכז. אז קודם כל זה תמיד לקחת יום חופש מהעבודה. זה תמיד היה, הקושי התחיל להיות שזה הפך להיות לכמה ימים בשבוע. ועד שחוזרים הביתה ועד שמגיעים ויש עוד ילדים בבית, אז זה עבודה לכל דבר. רצה לי להחליף עבודות, לצמצם את השעות העבודה שלי רק לטובת הקריירה שלי בדוגמנות. טוב, אני עכשיו מתארגנת כי אני הולכת למספרה של אבא שלי שיסדר לי את הפוני. כי תראו את הפוני. לא הצטלמתי מלא זמן בגלל הפוני הזה. כאילו ביטלתי כמה עבודות בגלל הפוני. וכן, זהו, אז אני הולך אליו עכשיו כדי שיסדר לי את השיער. הוא גם מאוד מאוד ערך. וזהו. אני דודו, אבא של ליאן. אני לא נגד עולמות דוגמניות האמת, אבל יש בזה הזדמנויות טובות, יש בזה ביטחון עצמי. אבא, אני צריכה שתסדר לי את הפוני ואולי את הקצוות. יש לי מחר צילומים. איפה? בבית ספר, וגם בתל אביב יש לי צילומים עוד מעט. כל דבר בזמן שלו, מה שיסדר ויצא לטובה ויהיה בסדר. קודם כל צריכה לשמור על עצמה, ותמיד אנחנו איתה, היא לא תלך לשום מקום לבד, זה ברור. בואי נשים פה את הכל. אז הוא אמר לי לצלם לו דחוף, כי הוא חייב גם לשלוח. מי זה? הסוכן שלי, תומר. מה, לאיזה אמרת שיש לך? איפה? לסופר פארם, אבל הוא אמר לי שזה כאילו יומיים צילומים, וזה הרבה כסף עכשיו, הוא ביקש ממני, תראי, להגיד לו, הוא אמר לי, מזכיר לך לעשות לי וידאו ללא איפור, היום אחרי בבוקר, ותראי, תראי מה יצא לי. שלחי מפעם. כן. שלום. פה, קצת ככה נתמקם. רגע, זה שמה פה. להתחיל לבחון את האופציות שלנו. זה אהבתי. יאללה, מעולה. תמיד יצפו ממך למשהו
הוא שונה ממה שאת. אם את במידות מסוימות, תמיד גם יצפו ממך למידות אחרות. לא משנה כמה רזתי וכמה יפתי. אם את בגיל מסוים, יחשבו שאת בגיל אחר ויצפו ממך לדברים אחרים. אליאן, בואי, תבואי בבקשה לפה, אם סיימת להתארגן. דקה. אנחנו יכולים להתחיל שם עם הכנפיים, זה גם בסדר לנו? הייתי עושה משהו עם הרגל, אולי זה המילה כזאת, וזה משהו ככה. כזה? כאילו? כאילו כזה נשענת. אני על הכנפיים? איך? אני על הכנפיים? אתה על הכנפיים בול. יופי. וואי, איך אני מתרגשת לפרק, אבל... גם אני, אימא לי, אבל... אחותי, אנחנו הולכות להרוס את כל החיטוב, את יודעת. אימא שלי תתחרפן עליי בגלל זה. בואי רגע, אני רוצה לקשור את הנעל. אנחנו צריכות ליהנות, לא להיות מבוקרות על אוכל, אין מה לעשות. חיים פעם אחת, אוכל בא וגוף משתנה וזה, הכל בסדר, אני חושבת. לא, אבל כשאת מדגמנת ויש לך יום אחרי זה צילומים, אחרי זה, אז זה לא כזה... אז עדיף כבר לא לטוס, כאילו, באמת, אבל. אל תגזימי, פשוט בלי אוכל, זה לא אותו דבר. פחות להגזים עם האוכל. אנחנו נסתדר, ואני בטוחה שאת ישר תחזרי לעניינים והכל יהיה טוב. כן, אבל... לא יודעת. את לא מבינה, גם אמא שלי, היא מפחדת גם על זה, היא גם אומרת לי שלאחרונה אני על הפנים, אני לא משקיעה עד הסוף. אני בקושי גם הולכת לאימונים, את רואה, אני כאילו... כי זה הכל ביחד, זה גם הלימודים, גם הזה, אין לי כוח לזה, וואי, זה קור. אני אראה לך את ההודעה שהיא כתבה לי לפני כמה ימים. אני חושבת שהיא רוצה להיות בעדך בסופו של דבר, כאילו שתצליחי. הנה, היא אמרה שהיא כל הזמן מסתכלת עליי והיא בשוק, כאילו, ממה שנהיה ממני. היא אומרת שאני על הפנים, אני לא מתמידה, אין מוטיבציה, אין רצון לכלום. מיד תתחילי להחזיר לעצמך את הגוף, את המראה, אני אקח אותך לצילומים, אני אדבר עם מי שצריך, את חייבת לעבוד, את חייבת להיכנס לכושר ולגזרה. אני לא יודעת מה עובר עלייך, באמת. באמת? וואו. ככה כאילו היא מקפידה ושומרת עלייך כזה? כן, נו מה, זה חשוב לה. היא כל הזמן, היא כמו סוכנת, את יודעת את זה גם. רק אם את תרצי באמת את זה, ולהיות דוגמנית ולהצליח בכל התעשייה הזאת, זה תלוי רק בך וברצון ובמה שתעשי, ואיך שתחליטי לקחת את עצמך בידיים. את צודקת, אבל קשה לי, זה מה שאני אומרת. זה ממש אז מכביד כנראה עליי שאת לא גם באמת רוצה להיות השמירה בכל של הדבר הזה. אזעקות נשמעו הבוקר בכל רחבי הארץ בשעה 8:10, והיוו את ההתראה הראשונית שסימנה את תחילת מתקפת המנע של ישראל וארצות הברית באיראן, במערכה המכונה שאגת הערים. טוב, אני בתקופה קצת פחות טובה. כל הפנים שלי מחוץ שקנות יש לי מדבקה, וגם כל המלחמה וזה, אז פחות יש לי גם עבודה ואני כל הזמן תקועה בבית. פשוט לא נוח כזה, כאילו איבדתי כזה את השגרה ואת כל הדברים שהייתי עושה ביום יום, וזה הרבה יותר קשה. וגם התבטלו לי עבודות וזהו, וכאילו אני קצת בבאסה כי אני כל הזמן תקועה בבית, אני לא יכולה ללכת להתאמן, אני רואה שינויים, ממש שינויים על הגוף שלי. זהו. הם דפקו לי את הראש עם אידיאל היופי, וואלה יופי, מה עם אופי, אין לזה מקום. אז ניסיתי לחכות, עשיתי פייס וקופי, לא הלך, ניגנתי קצת במקום. עוד יום, עוד יום. אני מתארגנת לבית ספר אחרי שלא היה לנו בית ספר כל כך הרבה זמן. יש אחת שיצאה עם חיוך גדול, לאחרת רמזו להפסיק לאכול. כן.
נסגור? טוב, כן, כן. סליחה, הלכו. הכל בסדר. משוגע. כמו כל יום. כן? פלוס מצב. מה העניינים? בסדר, נשמע. בסדר. אז קודם כל תודה שככה התפנית והצטרפת אלינו. אני אשתף שכבר שוחחנו בשיחה מקדימה. עברנו בעצם על המצב הלימודי כרגע. אמרתי ליאור פעם שהראש שלי כאילו לא פה, גם התבטלו לי כל הצילומים עכשיו, וזה כאילו... בסדר, בעניין, זה לא קשור. גם דווקא בגלל שהתבטלו לך כל הצילומים, היה לך יותר זמן להשקיע בלמידה. נכון, אבל אני חושבת כאילו על הצילומים, שזה מתבטל לי, זה כאילו שגרה שנקטעת כזה. יש לנו את הלימודים, יש לך את ההתחייבויות. אני יודעת עוד לפני הדוגמנות משנה שעברה, שהלימודים היו אצלך, כי זה מעבר לדוגמנות, אוקיי? אז זה לא הזמן להתפרק. זה חשוב לך, בדיוק כמו הדוגמנות? כן. ועשית את זה. עשית את זה במשך שנתיים ובהצלחה. אז ככה, עכשיו בסוף, לגייס את כל הכוחות שיש לך, וגם אנחנו כאן, גם אמא איתך בבית, וכל מה שצריך. קים, קומי, אמרת לי להעיר אותך לחברה. אבל תחבי את האור. קים, אמרת לי להעיר אותך לחברה ואני חייבת גם לדבר איתך, אז קומי. וואי. רציתי להגיד לך על את לא מבינה, תומר, הסוכן שלי, הוא אומר לי, את חייבת לעשות היקפים, מדידות. עכשיו, את יודעת, אין לי כוח לזה, כי כל פעם אני צריכה לרדת במשקל ולמדוד את עצמי, ואין לי כוח לזה. אז אולי תשתחררי טיפה מהדוגמנות. למה את תמיד רצה להשתחרר מהדוגמנות? כי אם אתה הכל טוב איתך, לא רוצה להשתחרר מהדוגמנות. אז אל תתלונני. אני באתי בשביל לדבר איתך על זה, אבל את מדברת איתי על זה כל יום, כל יום את מדברת איתי על זה, ואני אומרת לך את אותו הדבר. או שתיקחי הפסקה, טיפה, מהדוגמנות, או שפשוט אל תשימי על אף אחד ותעשי מה שאומרים לך. וואי, מה, אני לא יודעת מה לעשות עם הצילומים. למה? לא יודעת. אני לא יודעת אם בא לי את זה, זה ממש קשה לי, את רואה גם... מה, להצטלם? הצילומים? לא, בכללי, את יודעת, כל האכילה והתזונה בסדר, לינה, אנחנו דיברנו על זה. את רואה, אבל זה גם פוגע לי במלא דברים, גם בלימודים. אני כמה שיותר נותנת את רשת הביטחון, אם זה בבית, אם זה בהסעות, ולקחת לך מורים פרטיים ולהקל עליך כמה שיותר, כדי שאת תמשיכי להגשים את החלום. השאלה, אם את רואה את זה כחלום, איפה הקושי העיקרי שלך? זה ללכת לאימונים זה היה חלום. כל הזמן הזה גם מגיל קטן שאני מדגמנת, זה תמיד היה כאילו זה כל מה שאני מכירה מגיל קטן, זה שגרה כבר, אבל כאילו לאט לאט ככל שאני מתבגרת, ככל שזה נהיה יותר רציני, זה יותר קשה לי, אני לא מצליחה, אני רוצה לחיות, אמרתי לך, כמו בן אדם רגיל, כמו חברות שלי שלא מסתגלות על מה הן אוכלות כל היום, שלא בלחץ על מחר יש לי צילומים אז אני צריכה פחות לאכול, מחר יש לי זה, לקבוע לעצמי, לסדר לעצמי את כל הלוז באימונים ולימודים וגם עוד להיות בלימודים. תנסי לפעמים לראות קצת מעבר לכאן ועכשיו. מה זה נותן לך בהמשך. כן, אז את רוצה את זה או לא, ליאן? Watch this beat going hooligan. We pop out, we acting a fool again. Hooligan. Watch this beat going